שלום דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. אנחנו ממשיכים את מה שדיברנו פעם שעברה על חשיבות המוח, עמוד השדרה. אשאל אתכם שאלה, כמה אתם חושבים ששוקל גבר ממוצע? קילו וחצי. ואישה ממוצעת? קילו 400. אבל באמת, קילו וחצי וקילו 400 בין גבר לאישה, זה רק המוח וכל מערכת העצבים. המוח עצמו שוקל את הקילו וחצי. למה אני מציין את הדבר הזה? כי המוח שלנו ומערכת העצבים שלנו שעוברת בתוך עמוד השדרה, זה הדבר האמיתי שהוא אנחנו. כל שאר הגוף הוא הלבשות בכדי להתקיים כאן, בכדי לחוות כאן את החוויה הארצית. אבל דרך המוח ומערכת העצבים, אנחנו קולטים, ממירים את המידע, קולטים מידע, ממירים מידע ואנרגיה, ומתקיימים מזה. זה מחיה אותנו, וזה מזין אותנו כל הזמן, גם בחוויה וגם במידע, גם בחוויה וגם במידע. למה זה כל כך חשוב? כי המוח שנמצא בתוך הגולגולת ומערכת העצבים שעוברת בתוך עמוד השדרה מוגנים על ידי הגולגולת ועמוד השדרה. כל עוד אין תקלות בגולגולת ובעמוד השדרה, המידע הזה עובר נפלא. ואנחנו מתקיימים בלי כאבים, בלי מחלות לרוב, בלי פציעות, ומתנהלים עם גוף בריא ונפש בריאה. כל תקלה שתתחיל או בעמוד השדרה או בגולגולת יכולה לגרום לנו להתחיל להיות חולים או כואבים או שניהם ביחד. ואי אפשר לומר מספיק פעמים כמה זה חשוב שעמוד השדרה שלנו ומערכת העצבים שלנו עובדת באופן מדויק. רוב האנשים על פני הפלנטה שלנו לא מטפלים באופן קבוע בעמוד השדרה שלהם. ולכן החולי מספר אחד על פני הפלנטה, או מה שמשבית אנשים מהעבודה על כדור הארץ שלנו, זה בעיות של כאבי גב, כאבי צוואר, השבתה פיזיקלית כזאת. בואו תראו עוד דבר מעניין, אנחנו נעבור ללוח הזה. אז הנה אותו מוח, הנה אותו אותה מערכת עצבים שמזינה את כל אברי הגוף שלנו. שוב, כל תקלה כאן גם יכולה לעורר חולי. את זה אמרנו פעם שעברה, אבל זה מאוד מאוד חשוב להבין. כל שאר אברי הגוף שלנו הם רק מספקים את אותה מערכת. הם נותנים לנו אפשרות לנוע, לחיות, לזוז, לחוש. אבל האני האמיתי שלנו זה המוח ומערכת העצבים שעוברת דרך עמוד השדרה שלנו. מי שלא בודק, מי שלא מטפל בעמוד השדרה שלו ובכך במערכת העצבים שלו, יכול להיות נתון לסיכון של תקלה כלשהי שיכולה לשבש לו את הבריאות הפנימית, את הנפשית ואת התנועה שלו. טפלו, תבדקו וטפלו בעמוד השדרה שלכם באופן קבוע. תודה שצפיתם.